פאי שוקו קוקוס. במילה אחת, שוקו קוקוס. אני מכינה אותו גם למי שסובל מבעיה שהוא לא יכול לאכול גלוטן. והוא קינוח חגיגי אצלנו במשפחה בפסח. ובכלל זה קינוח מהמם למי שחולה על קוקוס ושוקולד כמוני, כל החטיפי באונטי האלה וזה, תענוג. הדבר הכי כיף שהוא מ5 מרכיבים וקלי קלות להכין אותו. אני אומרת את זה ועכשיו אני אומרת לכם להפריד ביצים, אבל אל תבעלו, אני לא מקציפה פה כלום, אני פשוט צריכה את החלבון בנפרד ואת החלמון בנפרד. כאן זה לא כמו כשמכינים מרנג, אם נופל קצת חלמון לחלבון זה בסדר. בסך הכל החלבון הולך להדביק לי את הקוקוס בתור קלטית, הבסיס של הפאי, והחלמון הולך להעשיר את מלית השוקולד. אז בתור קלטית, כבר הבנתם, אני לא מכינה בצק פריך, אני לא מתעסקת עם רידודים ולישות, כל מה שאני עושה זה לערבב קוקוס, חלבון, 3 חלבונים, ו3/4 כוס סוכר. יש לי פה 3 כוסות קוקוס, החלבון והסוכר רק ממתיקים קצת ומדביקים קצת, בעצם הופכים את כל התערובת הזו למין חול רטוב, שאותו אני מהדקת לתבנית. ניגוב קטן למשטח העבודה, ואפשר להכין את הקלטית. כן צריך לעבוד פה עם תבנית מיוחדת, זו תבנית פאי עם תחתית נשלפת, אחרת אי אפשר להוציא את הפאי החוצה. עם התחתית הזו אתם מקבלים אותו על מגש. אני מתיזה שמן פעם כדי שהפאי יצא בקלות מהתבנית. כל מלית הקוקוס נשפכת פה בערימה. תראו כמה זה קל. סאנו סושי, ניילון נצמד פלוס, ללא PVC, לשימוש במיקרוגל. עכשיו אני מתחילה לבנות את הקלטית כלל אחד. מתחילה עם הדפנות כדי שאני לא אתקע בלי מספיק קוקוס לדפנות, ואחר כך, מה שישאר לי במרכז, אני מהדקת, גונבת קצת ולוחצת. ככה לכל ההיקף. הקוקוס שנשאר לי בערימה יפה באמצע, אני משטחת אותו ומהדקת. אתם רואים איזה יופי הוא נדבק ומצפה את התבנית ויוצר לי בסיס למלית שוקולד מטריפה שהולכת לקרות פה בכמה שניות. זה מחכה בצד. כדי להכין את המלית אני מוזגת שמנת מתוקה, מיכל אחד לקערה, מוסיפה כוס של ממרח שוקולד אגוזים פנימה, מטרפה ופשוט מערבבת לקרם חלק. החלמונים גם נכנסים פנימה, אבל אני רוצה לראות שאני מצליחה לערבב את זה ולטרוף את זה לרוטב אחיד. אם לא, אני אכניס את זה למיקרוגל לחימום של 30 שניות ואז יהיה לי יותר קל. אבל אם החלמונים כבר יהיו בפנים, אכלתי אותה. אני לא אוכל לחמם, הם יהפכו לחביתה. אני רואה שזה הולך מצוין. בחורף, או אם אתם שומרים את הממרח שוקולד במקרר, אתם תצטרכו טיפה מיקרוגל. יאללה, 3 חלמונים נכנסים. הם יתבשלו במהלך האפייה, וזה מה שיגרום לפאי להיות יציב, שאפשר יהיה לפרוס אותו בקלות. זהו, המלית מוכנה, אני נשבעת. אני מוזגת אותה, ממש ככה, לקלטית. אני נותנת סיבוב קטן או ניעור, כדי שכל המלית תתיישר ותכסה באופן אחיד את הקלטית. ואני הולכת עכשיו לתנור, 180 מעלות. 25 דקות, זהו, ויש לנו פאי. רגע חמוד שלי. אני חייבת לספר לכם שאני קצת פחדתי מתנורים משוכללים מדי. הכל פה תוכניות אפייה כאלה, לכל מיני עוגות, ואף פעם לא ידעתי, אני רוצה תנור כמו של פעם, מה אני בוחרת? אז התרגלתי כבר על התוכניות, ואני מאוד אוהבת אותן, אבל בכל התנורים האלה, במיוחד בתנור הזה, נורא קל לאפות גם כמו פעם. אני פשוט בוחרת פונקציה של טורבו, לוחצת אוקיי, מבקש ממני לקבוע את המעלות, אני רוצה פה 180, והחיים שלי דבש.
ככה העוגה נראית אחרי שהיא מתייצבת. אנחנו נותנים לה להתקרר. תראו איך מחלצים מתבנית פאי עם תחתית נשלפת. אני מניחה אותה על משהו קצת גבוה, ואז פשוט מושכת בעדינות את ההיקף. ויש לי עוגה על מגש, שהוא בעצם התחתית הנשלפת של התבנית. מלמעלה אני לא מתה על איך שהיא נראית. היא מדהימה בטעם שלה, אבל יש לה קצת בועות כאלה שאני הולכת להחביא עם רוטב שוקולד. בסך הכל 200 גרם שוקולד וכוס שמנת מתוקה שהמסתי יחד במיקרוגל. סכין ליידי שף הנשית והלבנה והיפה שלי. פורסת גם את המלית שוקולד בקלות וגם את הקוקוס שהוא יותר קראנצ'י. וגם עוזרת לי להרים את הפרוסה. תראו את התענוג הזה. כדי להגיש את העוגה כמו ליידי, אני אביא לי מפיות כי כולי התלכלכתי. כמה האורחים הולכים לאהוב אותי! אני אשים אותם בכלי יפה. ציפורה. עכשיו אני מוכנה לביס. ימי. בואי אליי.